אהלן חבר'ה, היום אני אעשה בדיקה. אני אכניס MP3 חדש לתוך קערת חלב. אז הנה פה יש לנו MP3 חדש. עובד. ויש איתנו גם קערת חלב. אני אכניס את ה-MP3 החדש לתוך הקערת חלב ואני אחכה חצי דקה, 45 שניות, ובאמצע הזמן הזה אני אערבב את ה-MP3 בתוך החלב הטעים. בואו נראה מה יקרה. נשארו עוד 10 שניות. אוקיי, אני אוציא. פה אנחנו רואים את ה-MP. בואו נראה אם זה ייפתח. אני אלחץ על הכפתור. לא נפתח לי. זה מה שקורה, חבר'ה, זה מה שקורה ששמים MP3 לחצי דקה או 45 שניות בתוך חלב. אני מאמין גם זה יקרה במים או בקוקה קולה או בכל מיני משקאות. בסדר, תודה רבה, ערב טוב.